סביבת העבודה של פלאש היא מאוד נוחה ופשוטה. אם אתם באים עם רקע של פוטושופ, או למדתם פוטושופ באתר דלוז'ן, תגלו שאתם מרגישים ממש בבית. אז בואו נעבור קצת על סביבת העבודה. מצד ימין יש לי את מה שדיברנו עליו, שזה הסטייג'. ככה אני יכול להחליט מה גודל הבמה שלי. למעלה יש לי את הסרגל, סרגל הכלים שלי. יש שני סוגי סרגלי כלים. סרגל מצד ימין, סרגל מצד שמאל. סרגל מצד ימין, מה שהוא מתעסק זה בדברים שרובם מוכרים לי מעולם הפוטושופ, אם זה color או swatches, אם זה align, ישור אובייקטים, או info, לדעת איפה הסמן שלי ממוקם, אם זה אנימציות מוכנות מראש אני יכול להשתמש בהם, library, שזה בעצם ספריית האובייקטים שלי, ואנחנו כמובן נתעסק בספרייה בהמשך, ואני יכול למזער ולהגדיל דרך הלחצן הזה, או לתלוש אייקונים מסוימים, לגרור אותם בצורה כזאת, ולהחליט אם אני רוצה להוציא אותם, להשאיר אותם אחד אחד, לפתוח אחד מהם, לסגור לגמרי אחד מהם. לדוגמה עכשיו סגרתי את האייליין, אז אני יכול ללכת לווינדוס ולפתוח אותו שוב, או שאני יכול להפוך את כולם בחזרה לישות אחת, על ידי זה שאני גורר ורואים את הסימן הכחול הזה, טק, זה הסימן שלי בעצם שאני מאחד אותם. ואני יכול להחזיר אותם למיקום שלהם. אתם רואים, יש לי מין כמו, כשאני עובר על האזור הזה, אז הוא מראה לי סימן כחול לכל האורך. טק, ובעצם עכשיו זה חזר לי להיות סרגל. למעלה יש לי את האפשרויות של הסביבת עבודה שלי, אופציית הדיזיינר צריכה להיראות ככה, או לפי דעת פלאש, אופציית הדבלופר צריכה להיראות ככה, אוקיי? ויש בזה היגיון, כי הוא פותח לך את כל אופציות האקשן סקריפט למיניהם, אם אתה מתכנת. ואני לרוב עובד עם הקלאסיק, אני מאמין שגם אתם תעבדו איתו, הוא לפי דעתי הכי נוח. קלאסיק, אני יכול גם לפתוח New Workspace. אוקיי, זאת אומרת, אני יכול ליצור לעצמי סביבת עבודה ולשמור אותה. New Workspace. אז בוא עכשיו נשים את האייקון הזה פה, ואת זה פה, ואת זה פה, ועכשיו אנחנו מחליטים שאנחנו רוצים לשמור את סביבת העבודה שלי, אני יכול לעשות New Workspace ולקרוא לו תום, ולהגיד אוקיי, ועכשיו יש לי סביבת עבודה חדשה שקוראים לה תום, אני אחזור לקלאסיק, ככה קלאסיק נראה, וברגע שאני נלחץ על תום, אני מקבל את סביבת העבודה שלי עם האייקונים שבעצם הפלאש זוכרת איפה הנחתי כל דבר ועשיתי לו סייב, ואז הוא נותן לי את אותה סביבת עבודה שנוח לי לעבוד איתה. אני יכול לעשות Manage Workspace, לסמן את תום ולהגיד לו או Rename it, לרשום במקום תום לרשום שם אחר, אולי התבלבלתי, או Delete. אוקיי, ועכשיו מחקתי את סביבת העבודה של תום. בואו נחזור לקלאסיק. מה שאתם רואים פה באמצע זה ברור מאליו, זאת הבמה, כאן בעצם מתרחש כל הקסם, פה אנחנו ניצור את כל האנימציות שלנו. למעלה נמצא דבר לא פחות חשוב מהבמה שקוראים לו ציר הזמן שלי. וגם פה אני יכול לראות שיש לי טיימליין, שזה ציר הזמן, output, ש-output מאפשר לי לראות את התכנות שקיים על האנימציה שלי, Motion Editor זה עורך משוכלל שנכיר שאנחנו יכולים באמצעותו לערוך את האנימציות שלי, אבל כמובן רק אנימציות מסוימות, לא כל סוגי האנימציות. ו-Compiler Errors מאפשר לי לראות את כל הארורים שלי מבחינה תכנותית, אולי עשיתי איזושהי פשלה ואז הוא מזהיר אותי בעצם, הוא אומר לי אזהרות ו-Errors בנפרד. ואני יכול לתלוש כמו שעשיתי בעבר בסרגל מצד ימין, אני יכול לתלוש את הטיימליין שלי, זה מתנהג אותו דבר, ואת האוטפוט, לשים אותם ביחד או בנפרד, ככה אני יכול לתלוש את כולם ולסדר את זה איך שנוח לי, ואם אני רוצה לסגור, אבל אני אחזיר את זה לאיפה שזה היה, אין לי סיבה באמת להוציא את זה, זה די נוח שזה שם. למעלה יש לי את כל האופציות, כל היכולות השגרתיות בתפריט העליון, זה File New, File Open, File Import, Export, אנחנו נכיר את הכל, באילו מקרים אנחנו עושים Publish, אני יכול לשלוט דרך פה על הטרנספורמציה, אני יכול לשלוט כמו שהראיתי בווינדו, אני יכול
לפתוח לדוגמה דבר מסוים, אליין, או נלחץ על קלר, אז זה נפתח לי. אני יכול לשלוט על הסרטון שלי, על האם הוא ירוץ קדימה, לופים, אני יכול לנסות את הסרטון שלי לפני שאני מפבלש אותו. מפבלש זה בעצם מייצא אותו. אני יכול לשלוט על הטקסט שלי. מצד שמאל יש לנו את סרגל הכלים, אני יכול למזער אותו או להגדיל אותו, ואני יכול לתפוס אותו, לגרור אותו החוצה, ועכשיו אני רואה אותו בצורה הבאה, אז אני יכול להחזיר אותו למקום. אוקיי, ואנחנו ממשיכים הלאה.